מובא, יראת השם תוסיף ימים ושנות רשעים תקצורנה. למה אנחנו צריכים לפחד באמת? אז הפחד הוא שובר את הלב של בני האדם, והוא מוסיף חיים, כמו שהגמרא במוחות כותבת על, על הרעמים, שהם נועדו ליישר את העקמומיות שבלב. ולכן, שימו לב, בראש השנה שאנחנו מבקשים על, על חיים, דווקא ביום ראש השנה, מה אנחנו אומרים? ובכן, תן בחדך אל, השם אלוקנו על כל מעשיך. תן לי פחד בלב, אני מבקש, תן לי פחד בלב, זה ישדר לי את החיים. הפלא יועץ אומר על הבעל שם טוב, שפעם אחת הוא שתה בטעות כוס של שחר חריף, משקה, משקה של האזות, מאוד חריף, וכמעט התעלף. ותכף סגר את העיניים, אחרי רגע חזר לאיתנו כאילו לא קרה כלום. שאלו התלמידים, תלמד אותנו, מה עשית? איך זה, מה זה הכוס הזאת? אנחנו נשתה אותה, אנחנו באמת נתעלף. איך קמת מהאלפון הזה כל כך מהר? אמר להם, חשבתי על פחד השם והדר גאונו. זאת אומרת שהפחד מהקדוש ברוך הוא, הפחד הגדול, הוא הסיר ממני את הפחד הקטן, ולכן כל השכרות היא נעלמה כרגע כלא הייתה. ככה גילה הבעל שם טוב. כשאדם נמצא מול אריה, הוא לא מפחד מיתוש, הוא לא מפחד מחתול. הוא נמצא מול אריה, הוא יפחד ממשהו אחר, לא מפחד מכלום. אין לו זמן לחשוב על הדברים הקטנים האלה. כשאתה נמצא מול הקדוש ברוך הוא, אריה ישאג מי לא יירא. אם אתה נמצא מול הקדוש ברוך הוא, אתה לא צריך לפחד מבני אדם. אומר הנביא ישעיה, מיד ותראי מאנוש ימות, ומבן אדם חציר יינתן. יש לך אריה מולך, ואתה מפחד מבני אדם שהם דומים למה ליתושים שאין להם כנפיים אפילו. ממי אתה מפחד? מבני אדם. מי שרואה את הקדוש ברוך הוא מולו, מי שיש לו תמיד שיוויתי השם לנגדי תמיד, יש לו פחד מהשם, הוא לא יפחד משום בן אדם שבעולם. לא צריך. ולא מתאונות, ולא ממחלות, ולא מרעידות אדמה. הוא צמוד לקדוש ברוך הוא. כתוב בנביא יחזקאל, והיה ביום ההוא, ביום בו גוג על אדמת ישראל. רשום דברים מפחידים. ורעשו דגי הים ועוף השמיים, וחיית השדה, וכל הרמס הרומס על האדמה, וכל האדם אשר על פני האדמה, ונהרסו הערים ונפלו המדרגות, וכל חומה לארץ תיפול. אומר הנביא בשם השם שתהיה פה רעידת אדמה בדרגה המקסימלית בסולם ריכטר. רעידת אדמה מזעזעת, שהיא לא תשאיר אבן על אבן על האדמה. ואז מה כתוב שם? ויצא השם ונלחם בגויים ההם, כיום ילחמו ביום קרב. הקדוש ברוך הוא יוצא למלחמה על הגויים ועל כל הרשעים שמרדו בו. אומר הזוהר הקדוש בפרשת בשלח, שביום שתפרוץ המלחמה, מי שיחזיק בכנף מעילו של הקדוש ברוך הוא, מי שיהיה עם הקדוש ברוך הוא, מי ששמר שבת, יבוא מלאך ויחופף עליו. אתה ואשתך וילדיך נוחתים במקום בטוח. יבוא מלאך ישמור עליכם. איך מתגוננים מהמלחמה הזאת? אי אפשר להתגונן מבורא עולם. איך מתגוננים מהמלחמה הזאת? כי אימץ אתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות. נראה נפלאות כמו שהיה בזמן יציאת מצרים, עשרת המכות, קריאת ים סוף, ואף אחד לא יכול לעמוד מול רצון השם. כשהקדוש ברוך הוא אומר אני יוצא להילחם, מי יכול לעצור בעדו? ואחז השם בכנפות הארץ. הקדוש ברוך הוא יתפוס את האדמה וינער אותה. וינער אותה כמו שטיח. אומר רשב"י בזוהר שיהיו 15 יום, שיהיו ימים של חושך, יותר גרועים ממכת החושך שהייתה במצרים, ובהם ימותו כל פושעי ישראל, כמו במצרים. ומי שזכאי לראות את הגאולה, בעזרת השם יראה אותה. מי שמפחד מהשם, לא מפחד, לא מתאונות ולא ממחלות. אם הקדוש ברוך הוא רוצה לקחת מישהו חס ושלום, הוא לא צריך לשלוח אותו למלחמה, הוא יכול להחליק על קליפת בננה, לשבור את הראש ונגמר הסיפור. לא צריך הרבה. אם הקדוש ברוך הוא רוצה חס ושלום לחסל אדם, הוא לא צריך לשלוח טילים מאיראן או צפון קוריאה. הוא שולח לו יתוש קטן לאף, נכנס לאף שלו, אוכל לו את כל המוח שלו, כמו שעשה לטיטוס, נגמר הסיפור. והרופאים מה יגידו? היה וירוס, היה משהו ויראלי, אבל זה שליח של הקדוש ברוך הוא, גם היתוש הקטן הזה. אדם אומר, אני אעשה חדר עם מרחב מוגן, לא יקרה כלום. והקדוש ברוך הוא אומר לאדם, הארץ, האדום רגלי. יעשה ככה, תק, אני ארעיד לך גם את החדר המוגן שלך. בעיטה קטנה וכל חומה לארץ ציפול, ורעשו מפנה את גי הים. לדגים לא יהיה איפה להיות, אז מה עושים? נשוב אל השם וירחם עלינו. זהו, בפשטות. הפחד זה דבר טוב, הוא נועד להעיר אותנו. ברגע שהוא מעיר אותנו, אנחנו שווים אל השם והכל מסתדר.